שושנה, למה יש לך את האדניות האלה? האדניות האלה? Well, זה פשוט מאוד. כשאני שמתי את העצים בהתחלה, אז האדמה הייתה בטון, כמו בטון. אי אפשר היה לחפור שם, אז רציתי לחסוך את הגב שלי, וידעתי שזה גם לא יהיה טוב לעץ, להכניס אותו לאדמה כל כך קשה. אז אני לקחתי אדניות, אני חתכתי את את התחתיות של האדנית, זאת אומרת שזה פתוח פה למטה. אני שמתי קומפוסט משלי, שמתי מים, כיסיתי אותו שיהיה שחור למשך שישה ימים, ואז אני הוספתי אדמה רגילה עם עוד קומפוסט. שמתי מולץ', שזה הקש הזה של הדשא. שמתי את העצים, אבנים מסביב, והשקעתי אותו. וככה אני שתלתי את העצים האלה. כל הרעיון של הקומפוסט זה לתת לעצים לאכול, שתהיה אדמה עשירה. שמתי את האבנים האלה כי במשך היום האבנים מתחממים, ואז בלילה זה מתקורר, ואז הקונדנסציה נותן לעץ קצת משהו לשתות. אני משקה, בהתחלה השקיתי עד שהאדנית מלאה במים, ואז לאט לאט המים שקעו. שמתי פה את הצינור הזה כדי שאני יכולה להשקות ישר לשורשים, כשאני שמה מים זה ממש ליד השורשים, כי המצב פה לא יכולתי לוודא שיש באמת מים למטה, כי אולי זה סתם יושב פה למעלה, רציתי שהמים יגיעו למטה. אני לא משתמשת בזה יותר עכשיו, כי אחרי שנה שלמה אני משקה והמים שוקעים כמו שצריך, הם לא יושבים פה. לפני שבוע אני הוספתי את הבקבוק כי זה מוסיף עוד קונדנסציה, הזכוכית מתחממת גם מבחוץ ומתקררת מבחוץ וגם מבפנים, אז יש עוד מים שיורדים מבחוץ והקונדנסציה מבפנים יורדת ישר לשורשים של העץ. וזה המצב של העץ. כל העצים אחרי שנה שלמה, ואני חושבת שהם עושים טוב, די מוצלח, למרות שאני שתלתי אותם בקיץ, שבארץ זה לא דבר שנעשה, אבל הייתי חייבת בגלל השמיטה. וזו הסיבה שהעצים נמצאים באדניות. אוקיי, אז אני רוצה להראות, הנה, זה המולצ'ין. זה הקש מהדשא מהצד השני של הגדר. אני פשוט גזמתי אותו, שמתי אותו אצל הארנבים, וכשזה התיישן אצל הארנבים מלא בצואה שלהם והפיפי שלהם, שמתי את זה מסביב לעצים. ככה אני עושה עם כל העצים, כל מה שהארנבים לא אוכלים כל כמה ימים. זאת אומרת שפעם ב4-5 ימים אני מרוקנת להם את הכלוב, ואני שמה את השאריות שלהם פה. ואני עושה את זה כדי לחזק את האדמה, כדי לבנות אדמה חדשה, כדי לתת כיסוי מהשמש, וזה טוב לאדמה, זה טוב לעצים גם כן, כי זה שומר הלחות באדמה. הנה, אני אביא אתכם לפה לראות את הצד השני. ככה אני עשיתי עם כל העצים. הנה, זה הקרנץ' קרנץ'. אני אוהבת את הקרנץ' קרנץ'. אז יש פה מסביב לכל העצים. Now, אחרי שלכל העצים יש את זה, אז אני פשוט מפזרת את זה גם בין העצים. והנה, פה
רואים שפה אין את הכיסוי, העופות היו פה והם אוהבים פשוט לחפור פה, והם מוצאים כל מיני גודיז כזה. אז זה מאוד משמח אותי, כי אם הם מוצאים פה חרקים ותולעים ודברים לאכול, זה סימן שאני עושה משהו נכון. יש להם אוכל, יש להם גם לחות, אני מרגישה את האדמה, זה לח, זה טוב לעצים, זה טוב לאדמה, זה טוב לתרנגולות. אז אני מאוד מרוצה מזה, זה מאוד משמח אותי. אתם יכולים לראות שהעצים, העלים שלהם ירוקים, טובים, הם שמחים. והנה, אתם רואים פה את הבקבוקי בירה? Well, אלה הם מלאים במים, כדי לתת להם קצת חוזק. ולמרות שרוזמרין, הוא יכול לשרוד ללא הרבה מים, ושזה חם בחוץ וכו', יש לו סובלנות למקום יבש. שמתי לב שהוא היה קצת לא שמח במיוחד. אז אני אמרתי, אני אעשה עם הבקבוקי בירה, כמו שעשיתי עם בקבוקי יין, לעצים. אני יכולתי לשים אבנים, אבל כל האבנים הם בשטח הזה הספציפי. הכל הקטנים השתמשתי בשביל העצים, אז נשארו רק את הגדולים. היו לי כמה בקבוקי בירה, אני אמרתי, אני מלא אותם במים, וזה אותו דבר כמו אבנים. והנה, שמתי שתיים לכל אחד, ואני רואה שהרוזמרין הרבה יותר שמח. הראש שלו קצת יותר למעלה, והסיבה זה שכל יום יש קונדנסציה ויש טיפות מים. לא, זה לא השקיה גדולה, וזה לא צריך להיות השקיה גדולה. מספיק שיש להם כמה לגימות של מים. זה פשוט נותן גיבוי כזה בין ההשקיות שלי. אז אפשר לראות, העצים הם ממש ממש שמחים. וזה מאוד חשוב לציין, כי אני שתלתי את העצים בשנה שעברה, באמצע יולי, ללא מים, אדמה קשה, לא מתאים לעצים בכלל, לא הייתה לי פה השקיה, הייתי צריכה לסחוב מים מהבית, זה פשוט טירוף שעשיתי את זה באמצע הקיץ, כי כאן לא שותלים שום עץ באמצע הקיץ, אבל הייתי צריכה לגמור את זה לפני השמיטה, והעצים שרדו את הקיץ, שרדו את החורף הקשה שיש לנו פה. אנחנו על הר, אפשר לראות, אנחנו בהרים. יש את הים שם, אז רואים, יש רוחות חזקות מאוד. יש לנו קור, ובאביב, כולם התעוררו. עכשיו אנחנו באמצע יולי, לקראת סוף יולי, והנה, הם בריאים. הם יותר גבוהים משנה שעברה, הם יותר מלאים משנה שעברה. וזה אומר שאני עושה משהו טוב וחיובי, כי הם שורדים למרות שאין להם כל כך הרבה מים, אין לי נטיפים, יש פה כל הזמן רוחות, אפשר לראות את הרוח, יש להם כל יום רוחות. וזה מייבש, אז אני מאוד מאוד שמחה, אני עושה משהו נכון וטוב, וזה מאוד מאוד משמח אותי. אז זהו, עד הפעם הבאה.